פרס ישראל לתקשורת, בבקשה. פרס ישראל לתקשורת. בראשית היו עיתונים. לאחר מכן הגיע רדיו, טלוויזיה ממלכתית, ערוץ 2, כבלים, לוויין, סטרימינג, פייסבוק, טוויטר וטיק טוק. אבל ככל שטכנולוגיות התקשורת דהרו קדימה, כך התקשורת עצמה חזרה אחורה למקורות. קבלו את... השימוש הגובר בכינוי שופר בעשור האחרון מסמל בעיקר התפכחות והבנה עמוקה שכל השנים הללו מכרו לנו תעמולה והנדסת תודעה במסווה של תקשורת אובייקטיבית. בשנת העצמאות ה-74 של מדינת ישראל, התופעה החמירה. מאז הקמת הממשלה, התגייסה התקשורת לצד מתנגדי הרפורמה. השופר הפך לחזות הכל, ואפילו עיתונאים יחסית הגונים קיבלו צורה של קרן עיל. והצטרפו לסימפוניית קיעה שברים תרועה, שמתנגנת מרחוב שוקן ועד רחוב מוזס. והמועמדים לפרס ישראל החליפי לתקשורת משנת תשפ"ג הם... אוקיי, בחירה לא קלה בפרס התקשורת של פרס ישראל החליפי של ערוץ 14 עם צוות הפטריוטים. אנחנו בכל זאת צריכים לקבל הכרעות בעניין הזה. אני חושב שנפצח אולי באיזה קטע קטן של אחד המתמודדים, יותר נכון במקרה הזה מתמודדת, היא קבוע בפיינליסטים, קוראים לה דנה וייס, והיא נתנה את הקטע הזה, בבקשה. וחבל מאוד שלא נותנים לה כתבים לשדר ולהעביר את האינפורמציה. אפרופו עודד, העניין הזה של האנרכיסטים, שלושה שבועות אנחנו, שלושה חודשים יש פה הפגנות, נתנו לשדר בשקט, כמעט לגמרי. בואי, דנה, ערוץ 14 מוסר דש. אוקיי, היא מדברת על זה שלא הפריעו למפגינים בהפגנות השמאל, וכמובן שאנחנו יודעים... עם כל הכבוד לעמית סגל, שאני אוהב אותו מאוד, אתה אל תמסור דש בשמנו לדנה וייס, בבקשה. אין שום דש לדנה וייס מכאן. טוב, מי רוצה לתת את הבחירה שלו, בבקשה? אני, תראה, אני חושב שגם צריך לגוון מדי פעם, אתה יודע, זה כמו שבוחרים את הטור מצחך כל הזמן. כן. בן כספי, דנה וייס, אני אתן לאורי משגב. אוקיי, באמת, בן אדם שעושה עבודה, בפרשה האחרונה של פליישמן, הוא שיתף את האמירה של פליישמן והוסיף בטוויטר, ואני מקריא, אחרוג ממנהגי ואסביר לך למה אתה חלאה. כאילו... בדרך כלל, אורי מיסגב הרי מעלה תמונות של פרפרים, פודינג, אוקיי? לראשונה בחייו, הוא באמת כותב למישהו למה הוא חלאה. במקרה זה יצא על פליישמן, ולכן אני חושב שעל זה צריך לתת לו את הפרס. פליישמן, אתה רוצה להודות לו? שמה, בהחלט. בוא רק שמי שלא מכיר את אורי מיסגב ופועלו למען אחדות ישראל ופרס התקשורת בטוויטר, אז בואו נראה איזה ציוץ שלו או שניים. מקורבה יודעים שיש לי קשר ארוך, מורכב ורגשי עם ברלין. לכל הכיוונים אפרט בהזדמנות אחרת. אני גם די מחובר שם, ואני באמת מציע לדיקטטור לבטל את הנסיעה לברלין ברביעי, לא כדאי, מילה שלי. אוקיי, זה ציוץ מעניין שלא היה לו המשך. היה לו המשך, הגיעו שוטרים. זאת עיתונות, יש לנו עוד ציוצים של משגב או שנסתפק בינתיים? כן, עוד מישהו, נווה, בבקשה. אני רוצה, תראה, אני עם דנה וייס, מי יש פה? ברוך קרא, אורי משגב, כולם אנשים שאנחנו לא מסכימים בדעות שלהם, אבל הם אנשים שהגיעו לאן שהם הגיעו באופן עצמאי ולבד, הם פועלים בתקשורת לבד. יש אדם אחד. שבחיי התקשורת שלו היום, הוא תמיד לצד ימני. אם זה אריה אלדד, אם זה ינון מגל, אם זה עמית סגל. ולכן אני מעניקה לו את הפרס, כי הוא, בלי שלושת האנשים האלה, פשוט לא איש תקשורת. אותו טור במעריב, כל שבוע, ביבי, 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 בלי הימין, אין לו תוכניות. רגע, אבל מי זה? לא, רגע, אני רוצה להוסיף על בן כספית משהו, אני חושב שכן... מי זה? מי זה? מי זה? מי זה? מי זה? אני מחזק את נווה על בן כספית, ואני אגיד לך למה מגיע לו פרס באמת. כי אתם שידרתם שנים ביחד, נכון? הרבה זמן. משדרים, כן. כן, אבל תמיד היית בא, ובוא, צריך להגיד, היית בא לו עם איזה 1-6 רייטינג, עם איזה, אתה יודע, 2-1, הייתה לנו תקופה קשה בהתחלה, צריך להגיד.
פתאום אתה מגיע לו בבוקר עם ה-7-6, 9-3, ההוא נגמר, אתה שומע אותו, לא, אתה מילון, רק על זה מגיע לו. זה נכון, זה לא קל, כי אתה מתרגל למשהו שלמישהו שהוא עובר שינוי לטובה, זה לא פשוט. אז זהו, אני רוצה להשוות ולהעלות, אנחנו כל פעם טוענים למה אין ימנים בתקשורת, למה אין ימנים בתקשורת. בן כספית מודיע בכל מקום אפשרי שהוא ימני. זאת אומרת, אני אומר, אז מכל אלה הוא הימני היחיד, קודם כל. הוא גם טוען שהוא חצי מזרחי, אבל על זה עזוב את זה, נכון? שלוש נשים מזרחיות גידלו אותו, אומר. לא, גם חצי מסלף. אתה יודע מי הוא גדל? אתה יודע מי האישה המזרחית שגידלה אותו? האלמנה של תיאודורור. רק על זה מגיע לו פרס, שחרר אותי. טוב, אני לא טוען שאני חצי מזרחי. ראיתם את זה בשירים פה, אני חושב, בדואטים. אבל אני חושב שדנה וייס, אפרופו, אני חובר אליך לרייטינג, היא דש מערוץ 14, כי הסיבה האמיתית, ברצינות לעלייה של הרייטינג של הפטריוטים בפרט וערוץ 14 בכלל, זה דנה וייס לא בגלל דעות פוליטיות. היא כאייקון, היא כסמל המרירות, החמיצות, כל מה שאתה מקבל בערוצים האחרים, מול החיוך והאווירה השמחה שנמצאת פה לא רק בלילה הזה, דנה וייס. בשנת 2023 הגיע הזמן שנפסיק לדבר על דנה וייס. לא, אתה מה הכי עצוב, באמת מה הכי עצוב? ידידיה, זה היה משפט מאוד פוגעני, באמת אבל, כמה כיוונים. מה שהכי עצוב זה, שאני אומר את זה עכשיו ברצינות שנייה, בלי קשר חגיגיות. יש מצב אמיתי... מה נעשה רצינות? אנחנו לא מכניסים לפה. יש מצב רציני שאנשים האלה יקבלו פרס כזה באמת, שזה פרס סוקולוב או משהו כזה על הפעילות שלהם. זה נכון, זה נכון. ברוך יקרא קיבל את דעתי או משהו כזה, כן. מה זאת אומרת? קודם כל אני אגיד לך. מעניין שאף אחד פה לא נוטה לברוך יקרא, אבל רק בשביל שנהיה פרים, בוא נראה קטע של בן כספית. זה מראיון שאנחנו עשינו עם פרופסור דוד צנגן, שהוביל את המחאה נגד מוחמד בקרי בעניין של ג'נין ג'נין. ובאייטם הזה הוא יצא נגד היחס שכלפיהם, כלפי הלוחמים שהיו בג'נין, מצד בגץ, וזה מה שקרה באולפן. כשאתה לא יודע מה עשית, אני 20 שנה נלחמתי עם לוחמי ג'נין, במילים הרבה יותר חמישות, 20 שנה נלחמתי במוחמד בקרי. הסברתי את עצמי, אני לא צריך לשאול עכשיו משהו לא נכון. אתה סייעת לנו בצורה יוצאת מן הכלל. אני לא רוצה שתחזור על זה אפילו, אני מתבייש שהייתי איתך בקשר אי פעם. תפסיק, תפסיק מהרבה. לא, אני לא אפסיק לשמה שלי. אני לא אפסיק. אני לא אפסיק. כל מי שחתום על הרס הדמוקרטיה הישראלית, גם אם אתה חתום בעמוד השלישי למטה, מבחינתי משתתף בפרט האויבה הזו. אני חייבת להגיד, אני מכירה את פרופסור דוד צנגן, יצא לי בעבר... ראש המחלקה האנדוקרינולוגית בהדסה. הוא בן אדם מדהים, מדהים. תראה, אני חסמתי את בן כספית, אני גם מצטערת, אני רוב הזמן לא מקשיבה לכם. אם בן כספית היה עיתונאי מהימין, אתה יודע מה השמאל היה עושה לו? על השפה, על הסגנון, על ההתנהגות. הוא היה מחוק, מה שעושים לאלי ציפורי זה כלום. מהימין. באמת, זה כאילו דוד צנגן, מי שמכיר אותו... הוא יותר ימינה מהליכוד. זה גיבור, פשוט גיבור. ארי שמאי, בבקשה. כן, באמת ראיתי פה תופעה גסת רוח ורוע וכאלה, אבל נעזוב את זה. במשגב אני לא יכול לבחור לפרס שלילי, כי תצחקו עליי ותצעקו עליי, אני חולה על האיש הזה, הוא חבר שלי, אני לא שופט אנשים לפי עמדות פוליטיות. תגיד, יש לך גם חברים נורמטיביים? כן, צ'אפי. אבל אני רוצה לבחור דווקא... לא, אני מנסה לחשוב מי לא... נעשה אייטם על דמיאניוק. לא, לא, דמיאניוק אני אוהב אותו, הוא חבר שלי. אני מכיר את איבן, אתה לא איבן. לא כזה היום. עכשיו בן אורי משגב לדמיאניוק, אני הבעיה. למה, הוא יצא זכאי? לא, לא, אני חייב להגיד, אני דווקא בוחר בברוך קרא. מעניין, מעניין. למה? כי כל השאר ידוע, אורי משגב הולך להפגנות, בן כספית הולך להפגנות, דנה וייס חברה של סבנים הדמוקרטיים וזה. ברוך קרא הוא כאילו הפרשן המשפטי. הוא כאילו האיש המקצוע, המומחה, האוטוריטה, אין לו צד. והוא עושה עבודה יפה. כל השם, ברוכי, עושה עבודה יפה. אתה גם עלית על זה, זה הברוכי הזה, נכון? זה כאילו האיש דפק לעצמו שם חיבה כשם, אוקיי? ועכשיו אתה לא יכול לחוס עליו. כמו שכאילו, חבר'ה, מהיום קוראים לי אותמי. אוקיי, טוב, אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, ואחרי זה חוזרים עם פרס התרבות, פרס ישראל החליפי לתרבות, ורון שובל, ועוד כמה עניינים. אז תהיו איתנו, בבקשה.